שלום, אני סרוליק, ואני, כפי שאתם יודעים, מאוד מחובב על ידי אורי חזקיה. בזמן האחרון לא כל כך הרבה שואלים איך סרוליק נראה. אז הנה, ככה סרוליק נראה, בדיוק ככה. אז אני אתחיל בסרוליקס שואו today. אני אגיד לכם ביקורת על אורי חזקיה. השיער שלו נפוח מדי, יותר מדי נפוח, וזה ממש לא עובד ככה, ממש לא! שלי מאוד יפה. אני בזמן האחרון הצבתי אותו במיוחד בשביל אורי חזקיה. אני מאוד אוהב אותו, כפי שאתם יודעים. גם הוא אוהב אותי, כפי שאתם יודעים. הוא עושה לי בלי סוף סטנדאפ וכאלו. כן. כן. אז אני אגיד לכם, סרוליק הוא אני. וכאילו, כן, זה אני. אז להתראות ונתראה בשבוע הבא. להתראות צופים.